Hey! היי, אני קוראים מתי, אני מדבר היום על webRTC. ככה כמה מילים, מתעסק הרבה, בעיקר מפתח בג'אבסקריפט, אבל לא רק, בפתרונות סקיילאבל, בשימוש בקוברנטיס, דוקרים, פאפסאבים, נו סיקוול, כל הבאז. שתי פרויקטים שאני כן רוצה לעניין אתכם לגביהם שאני מפתח, אחד זה מוקה סיידבר, למי שמשתמש ב-VS Code ומוקה, זה פרויקט שאני מפתח, אתם מוזמנים להשתמש, לעשות קונטריביושן, אני בקרוב גם אשים אימפלמנטציה לג'סט, אז מי שזורם לו בכיף. פרויקט שני שאנחנו מפתחים בתור צוות, פרויקט אופן סורסי שנקרא HQBio, מי שצריך להריץ HPC מעל קוברנטיס, אז בכיף, מוזמנים לדבר איתנו, מוזמנים גם להיכנס לאתר שלנו, hq.io, בכיף. ככה, על מה אנחנו הולכים לדבר היום? נדבר קצת על האינטרודקשן ל-WebRTC, נדבר קצת על ההיסטוריה, מה גרם ל-WebRTC להיות כל כך קומונלי היום. סיגנלינג קומיוניקיישן זה הדרך לעשות טאנלינג לתקשורת באמצעות, כשאנחנו משתמשים בתשתית של WebRTC, נדבר על כל מיני אישויים שיכולים לקרות שאנחנו רצים ברשת הביתית או בתוך, או בפיירוול שלנו. קצת קומיוניקיישן פאטרנס, איפה משתמשים, מתי, כשאנחנו משתמשים ב-WebRTC, נראה קצת קוד. טוב, אז מה זה WebRTC? זה, כמו שרואים בראשי תיבות של WebRTC, זה Web Real-Time Communication. זאת אומרת שכל אפליקציה נייטיבית על גבי הבראוזר שאנחנו רוצים להריץ עם Low Latency ב-Real-Time, נצטרך להשתמש ב-API של WebRTC, זה API סטנדרטי היום בכל הדפדפנים. עוד נקודה שמעניינת ב-WebRTC זה שהוא Direct. Direct זה אומר שהוא Peer-to-Peer. אין איזה סרבר בדרך שעושה את הטאנלינג של התקשורת. נתחיל באיזה דוגמה. תיכנסו בבקשה לאתר או שפשוט תקליטו את ה-QR code ופשוט תעשו קליק. דרך אגב, למי שיש iOS, אייפון, אז רק עם ספארי, תמיכה ב-iOS 11. בואו נקווה שזה יעבוד לנו. עשיתם, לחצתם על הכל, מישהו לחץ? כן, אנחנו לא רואים. טוב, אז לא כולם הצליחו להתחבר, אבל נראה לי שהבנתם את הקטע. עשי זה עבד קצת יותר טוב, כמו שכל המפתחים אומרים. אבל המטרה היא שכולם יתחברו ויראו, זה מבוסס WebRTC. אולי בגלל כל זה שיצרנו מהפוקוס. יש כל מיני אופטימיזציות לדפדפנים. אז זה למעשה מה שWebRTC נותן, נותן לנו קונפרנסינג. בצורה פשוטה, נייטיבית לגבי לדפדפן. לבחור הזה זה לא עזר, כמו שאתם רואים. היה לי חברה שלו, עזבה אותו. אבל יש הרבה שימושים אחרים. ברודקאסט, לדוגמה, שידורים של כדורגל, שניתן פשוט להעביר באמצעות WebRTC. החבר'ה מפיר 5, למי שמכיר, משתמשים בזה. ניוג של רכבים אוטומטיים, של רכבים אוטונומיים במקרה שיש בעיות, משחקי מולטיפלר שרוצים להעביר מידע בין יוזרים, אבל לא רוצים להעביר את זה באמצעות סרבר, ניוג של רחפנים, אבל יש עוד הרבה הרבה שימושים אחרים. קצת על הפיצ'רים של WebRTC, אז הפיצ'ר המרכזי, שאין לנו ברירה, אין לנו דרך אחרת להריץ real-time communication שהיא לא באמצעות WebRTC, על גבי דפדפנים, הוא קרוס פלטפורם, הוא לא נתמך רק בדפדפנים, גם במובייל דיווייסס, גם בדסטופ, יש לו נייטיב API עם C++, למי שאוהב. הוא אינקריפטד בי דפנישן, זאת אומרת שהצפנה היא כמו SSL שאתם מכירים, TLS זה השם החדש, הוא עובד מעל UDP, אז זה DTLS, ויש peer-to-peer communication, שזה אחד הפיצ'רים המרכזיים, אין סרבר שמעורב בתהליך. אבל קצת היסטוריה ואיך הדברים התגלגלו. למי ממכם שנולד, סלש, התעסק בטכנולוגיות ב-2007, היה את כל הבאז של וידאו אובר IP. היו מלא חברות, פרינג, וייבר, מיליונים. מלא חברות התעסקו בתחום הזה,
אז היה באז מטורף, כמו שהיום יש באז סביב סייבר או בלוקצ'יין ודברים כאלה, אז זה היה וידאו אובר איי-פי. HTML5 יצא ב-2007, 2008 גוגל הוציאו דיקודר או טרנסקודר לוידאו שנקרא VP8, אמור להתחרות ב-H264 שיש לו לייסנס בעייתי. 2010 הייתה אמירה מאוד חזקה של סטיב ג'ובס, Flash is dead, אנחנו לא מוכנים להריץ פלאש על גבי המכשירים שלנו, זה תוקע את הביצועים, יש איזה פרצות אבטחה. 2011, נשמע לכאורה לא קשור, אבל סקייפ רכשו את, מייקרוסופט רכשו את סקייפ, וגוגל לא רצו להשאיר את המונופול הזה בידיים של מייקרוסופט, והם הוציאו WebRTC בתור אינישל ריליס. 2013 הייתה אמירה של כרום, וגם הצטרפו אל כל החברות המרכזיות בשוק, NPAPI, שזה extension לדפדפנים, שאמור לרוץ לא נייטיבלי בתוך הדפדפן, אלא בפרוסס חיצוני, ועושה פרצות אבטחה וכל מיני דברים כאלה, הוא deprecated. זאת אומרת שאי אפשר להריץ פלאש, או אי אפשר להריץ גוגל ארט למי שהשתמש בעבר, ודברים כאלה, כשמריצים דפדפנים. וזה למעשה זירז את כל השוק הזה, שהיה עד עכשיו שוק לגמרי מונופולי של פלאש, לחשוב על פתרונות אחרים. אז אמרנו דיירקט. מה זה דיירקט? כולכם אני מניח מכירים WebSocket, אז ב-WebSocket יש לנו שתי קליינטים שרוצים לדבר ביניהם. אז קליינט A עושה קונקשן, קליינט B עושה קונקשן, ואז קליינט B שולח פינג, וקליינט A מקבל את הפינג. ב-WebRTC זה עובד קצת שונה, החלפנו את הסיגנלינג, את הסרבר, מה שנקרא סיגנלינג, ואז אם קליינט A וקליינט B רוצים לדבר ביניהם, וקליינט A יוזם את התקשורת, אז הוא שולח ריקווסט, קליינט B מחזיר לו ריספונס, אחר כך יש תהליך של נגושיישן שנרחיב עליו עוד מעט, ובסופו של דבר יש peer-to-peer communication, זאת אומרת שאין שום סרבר שהוא מעורב בטאנלינג על מנת להעביר את המידע. real-time, למה WebRTC הוא real-time? אחד, כמו שאמרנו, אין סרבר. הדבר השני הוא UDP-based, בניגוד ל-TCP, שב-TCP אנחנו צריכים לקבל acknowledge ובקרה לפקטות, וזה הרבה פעמים יכול לעשות latency, בייחוד באפליקציות וידאו, אז WebRTC זה ה-API היחיד שמדבר היום UDP על גבי דפדפנים. TCP דרך אגב הוא ניתן להשתמש בו רק בכרום, הנגאוט משתמשים בו לפתור כל מיני בעיות פיירוולים שנדבר עליהם עוד מעט. Core Component שקיימים ב-WebRTC, הקומפוננטה הראשונה זה MediaStream. MediaStream זה למעשה API בדפדפן שמאפשר לנו לדבר עם כל מיני Hardware Devices, מצלמות, לקבל את הוידאו, לקבל את האודיו, אנחנו יכולים להשתמש בהם רק אם אנחנו מאשרים את זה. הדבר השני זה הדבר הכי מרכזי ב-WebRTC שנקרא RTC Peer Connection. הוא למעשה אחראי על כל הטאנלינג של התקשורת ב-WebRTC, Ice Processing, אם את נדבר על זה, קודק הנדלינג, זה אומר שלעשות את כל הטרנסקודינג, אינקודינג, דברים כאלה, באמצעות הדפדפן מן הסתם, אבל הוא אחראי על הדבר הזה, על ה-peer-to-peer communication וכל ה-security של התקשורת. יש עוד משהו ב-WebRTC שנקרא Data Channel. Data Channel לא מעביר וידאו, אלא מעביר דאטה. אנחנו יכולים להעביר עם זה דאטה peer-to-peer, לדוגמה צ'אט, כשאנחנו לא רוצים שהסרבר יהיה מעורב בסיפור, או אפילו קבצים, אנחנו יכולים להעביר גם קבצים באמצעות Data Channel. שימו לב שב-Data Channel יש לנו שתי מודים, Reliable ו-Unreliable. Unreliable אם אנחנו רוצים latency גבוה, Reliable אם אנחנו רוצים שהמידע יעבור, לדוגמה קבצים, אנחנו רוצים שהקבצים לוודא שכל הפקטות הגיעו, אנחנו נשתמש ב-Reliable מוד. טוב, זו תמונה של גיסתי, אבל אצפרו לה. אז מה זה כל הנגושיישן שדיברנו עליהם לפני כמה דקות? האנלוגיה הכי טובה שאני יכול לחשוב עליה, סיגנלינג, זה גם כנראה לא מדבר על הקהל הצעיר פה, אבל פעם שהיו רוצים לחבר, לגרום לשתי אנשים לדבר בטלפון, היה מרכזניות והייתה מרכזייה, והייתה מדברת ושואלת אם מי רוצה לחבר, והייתה מחברת איזה שתי קבלים, ואז היה יוצא תקשורת, זה למעשה מה שסיגנלינג עושה. אז במקרה שלנו אליס ובוב רוצים לדבר אחד עם השני. אליס מבקשת בקשות למדיה, מייצרת את ה-peer connection, מה שיוצא מזה זה יוצא מה שנקרא SDP offer, זה איזה פרוטוקול, דרך אגב כל הפאטרן הזה הוא פאטרן מאוד מיושן, לקוח מעולם ה-voice over IP או SIP למי שמכיר, אז אין פה יותר מדי דברים חדשים, אבל גם נראה את הפרוטוקול ונבין למה SDP הוא נראה כזה פרוטוקול מיושן, דרך אגב יש כל מיני כיוונים
לשנות את הפרוטוקול לפרוטוקול יותר עדכני. אז נוצר SDP, שה-SDP הזה למעשה זה הגדרה של מה הבקשה של היוזר שרוצה לשלוח וגם לקבל את הוידאו. בתגובה בוב עושה את אותו דבר, מקבל את ההרשאות של המדיה שלו ושולח SDP answer. אחר כך יש תהליך שנקרא, תהליך שנקרא Ice Gathering. מהתהליך הזה, אליס מנסה להבין מה הדרך האופטימלית מבחינתה לייצר את התקשורת עם בוב. אנחנו צריכים להבין שזה פיר טו פיר, אין סרבר, ולכן צריכה להבין מה הדרך האופטימלית מבחינתה לייצר את התקשורת, ואם יש לה איזה חסמים, סלש פיירוולים, סלש דרכים שהיא לא יכולה לעבור דרכם. כנ"ל לגבי בוב. יש תהליך של החלפת המידע הזה, זאת אומרת ש... חשוב על זה כמו איזה מסחר, אליס אומרת מה היא כן יכולה לעשות, בוב אומר מה היא יכולה לעשות, בסוף אליס ובוב מבינים מה הדרך הכי טובה לייצר את התקשורת, כמובן ששורה התחתונה שנוצר פיר טו פיר קומיוניקיישן, הסיגנלינג לא מעורב בסיפור, בין אליס לבוב. דיברנו על SDP פרוטוקול, אז בואו נראה כמה הוא מיושן. אז ל-SDP פרוטוקול אני לא הולך לחפור על זה, כי באמת אפשר לחפור על זה שעות, למי שיצטרך לדבק את זה אז בהצלחה. אז יש את הג'נרל דאטה. הג'נרל דאטה מכיל דבר ראשון סשן איי-די, איי-די יוניקי לסיפור, וגם איך אנחנו רוצים לדבר עם הצ'אנל, אודיו, וידאו, רק אודיו, רק וידאו. יש מידע על אודיו במקרה שאנחנו משתמשים באודיו, שהוא מכיל את הפינגר פרינט של ההצפנה, באיזה דיקודרים אני כן יכול לתמוך, וכן הלאה. גם אם אני רק רוצה להעביר את הוידאו, או רק רוצה לקבל, או גם רוצה להעביר וגם לקבל אודיו, כנ"ל לגבי הוידאו, זה נראה אותו דבר בדיוק. דיברתי על זה שיש לנו כל מיני בעיות של פיירוולים, שיכולים להיות מעורבים בתהליך הזה. אז כולכם, אני מניח, יש לכם ראוטרים בבית, לראוטרים בדרך כלל יש נאט. מה זה אומר נאט? נאט זה אומר... אני חושף, אני כלפי פנים בבית, חושף private IP, כלפי חוץ יש לי public IP אחד, בשביל זה כל המכשירים שלכם בבית יכולים לדבר תחת אותו IP. אבל מה? כשאליס ובוב רוצים לדבר ביניהם, אז אליס קיבלה ב-IP הפרטי, ברשת הפרטית של ה-10.0.0.1, ובוב קיבל ברשת הפרטית שלו גם 10.0.0.1. זה דרך שאי אפשר לתקשר ביניה, מכיוון שכולם נמצאים, כל אחד נמצא בלן הפרטי שלו. ואז יש לנו מה שנקרא סטן. מה זה למעשה סטן? אני מניח שלחלקכם יצא פעם להשתמש ב-What is my IP בשביל להבין מה ה-IP שלהם. זה למעשה סטן. הקליינט שואל מה ה-IP שלי, הוא פונה עם פורט מסוים, והסטן הזה מחזיר לו, תקשיב, ה-IP החיצוני שלך זה ה-IP הזה, לא 10.0.1, והפורט זה הפורט שהראוטר הקצה לנו עבור השיחה הזאת. גם בוב עושה את אותו תהליך. דרך אגב, זה לא חייב להיות סימטרי כל התהליך הזה. בוב יכול לרוץ תחת סביבה מסוימת, ואליס יכול לרוץ תחת סביבה אחרת. אבל מה שקורה בסופו של דבר, יש תקשורת פיר טו פיר, באמצעות ה-IP'ים החיצוניים של שתיהם. בטרן העולם קצת יותר מורכב. דיברנו על נאט, יש מה שנקרא סימטריק נאט. מה זה אומר סימטריק נאט? זה אומר שבהינתן זה שאני רוצה לדבר, אני פרוס אחד שרוצה לדבר UDP, עם שירותים אחרים, כל פעם שאני אדבר עם IP מסוים, הראוטר שלי יקצה פורט אחר. הסיטואציה הזאת היא מאוד בעייתית בעולם ה-peer to peer connection, כי אני לא יודע למעשה עם איזה פורט אני יכול לדבר, כי כשאני אתחיל לדבר עם, כשאליס יתחיל לדבר עם בוב, הראוטר יקצה לו פורט אקראי מסוים שאליס ובוב לא יכולים להכיר אותו. אז איך אנחנו יודעים בכלל שיש לנו נאט? אז כמו בסיגנלינג הסטנדרטי יש לנו negotiation, אבל תוך כדי ה-negotiation אנחנו עושים gathering, לאייס, ואנחנו פונים לשתי שרתי סטן. וכשאנחנו פונים לשתי השרתי סטן, עם אותו IP של פנייה, אנחנו מגלים שסטן A מביא לנו את הפורט הזה, וסטן B מביא לנו את הפורט הזה. הסיטואציה הזאת היא, שוב פעם, היא בעייתית, כי אליס ובוב לא יכולים לדבר ביניהם, כי אליס לא יכולה להגיד מה ה-IP החיצוני, מה הפורט החיצוני שהיא תקבל מהראוטר שלה. ואז אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בסימטריק נאט. למזלנו יש פולבק שנקרא טרן. גם בוב יעשה את אותו תהליך. למזלנו שמה שנקרא טרן. טרן הוא למעשה שרת, כזה נקרא לזה, זה מידלוור כזה באמצע, שאליס ובוב שתיהם מכירים אותו ויש להם גישה אליו. והוא למעשה, מה שהוא עושה, הוא לוקח את הפקטה שאליס שולחת,
אתה עושה לה הסתרמה לבוב. יש לזה שתי חסרונות מרכזיים. החיסרון הראשון בסיפור הזה, זה שזה מוסיף לנו latency, כי יש לנו עוד אופ בדרך. והחיסרון השני, שאם אנחנו רוצים לעשות תקשורת גדולה, שWebRTC לכאורה, לא מצריך מאיתנו שרתים, פרט לסיגנלינג, שהוא לא עושה יותר מדי עבודה, נצטרך לעשות סקייל גם לשרת הטרן. טוב, אייס זה לא קרח. אייס זה למעשה הדרך של הדפדפן, או סלש כל אפליקציית WebRTC שרוצה להשתמש ב-WebRTC, להבין מה הדרך הכי טובה לייצר תקשורת. אז יש לנו מספר פולבקים, הדרך הכי אופטימלית זה ששתינו נמצאים באותה סביבה, רצים באותו LAN, ואז אנחנו מכירים את ה-IP, ואנחנו יכולים לעשות לו פינג, ואז הכל מצוין, ואנחנו יכולים להתחבר ולדבר. הפולבק השני שלנו זה אם יש לנו, אם אנחנו מבינים שאנחנו רצים תחת ראוטר, אנחנו פונים לשרת סטן והוא מביא את ה-IP, ואם לא, אנחנו עוברים לפולבק האחרון שלנו שזה שרת טרן, במידה בשלושתם לא הצליחו, אנחנו לא יכולים לקיים תקשורת. Network Topology. אני לא יודע מי מכם מכיר את התמונה הזאת, אני מבטיח לכם שהרעש הרבה יותר רע. אבל זה ליווה אותי הרבה בשעות הילדות, שניסיתי להתחבר למודם עם אנלוגים עם רעש מוזר. אז מה זה Network Topology? נחלק את זה לשתי דברים. אחד זה הקייסים שאנחנו רוצים להשתמש בהם. והחלק השני זה איזה טופולוגיות נטוורק אנחנו יכולים להשתמש, ואז ננסה לעשות איזו טבלה שמרכזת מתי כדאי להשתמש באיזה פרוטוקול. אפשר להסתכל על זה כמו בדאטאבייסים יחיד ליחיד, יחיד לרבים, רבים לרבים. אז היחיד ליחיד שלנו שזה הפאטרן הסטנדרטי, זה peer-to-peer communication. זאת אומרת, client A מדבר עם client B. הפאטרן השני שלנו זה broadcast. זאת אומרת שיש לנו client אחד שמזרים את הוידאו, והרבה קליינטים אחרים שרוצים לצפות בוידאו. לדוגמה, הרצאה הזאת, אם היה איזה ספונסר שהיה מוכן לשלם על הנושא הזה. והדבר האחרון זה קונפרנסינג, שכולם מדברים עם כולם, כמו שיחת צ'אט גדולה שאנחנו רוצים לעשות קונפרנס מיטינג, נגיד בחברה שלנו. יש לנו מספר טופולוגיות. הטופולוגיה הראשונה זה פול מש. זה אומר שכל הנודים הם מחוברים אחד לשני בצורה אדוקה. הטופולוגיה השנייה היא טופולוגיה שנקראת פרשיאל מש. פרשיאל מש אומר שיש לנו נוד מסוים שרוצה כן לשדר את הוידאו הזה, ויש לנו לצורך העניין את הנוד הזה השלישי שאנחנו רואים אותו פה שרוצה לקבל את הוידאו. אז הרשת מבינה מה הדרך הכי טובה להעביר את זה, והיא תשתמש נגד לצורך העניין בנוד 2 על מנת להעביר את המידע הלאה נוד 3, גם הנוד הצהוב משדר, אנחנו יכולים לקבל גם את המידע ממספר נודים וכן הלאה, זה יכול להתחיל להסתבך. דרך אחרת להעביר את המידע או את הוידאו באמצעות WebRTC זה באמצעות שרת SFU. שרת SFU למעשה זה שרת מרכזי שיודע לקבל את הוידאו מכל קליינט ולהעביר את הוידאו לקליינטים אחרים. פה אצלי בדוגמה כולם מחוברים לכולם, אבל זה לא must. לצורך העניין הנוד הכתום היה יכול לא לשדר וידאו, אלא רק לקבל וידאו מהנוד הירוק. אז אנחנו יכולים לעשות עם זה כל קומבינציה שאנחנו יכולים לחשוב עליה, וזה נותן אוניברסטיליות די גדולה. והדרך האחרונה זה MCU. MCU אומר שיש לנו שרת מרכזי, לרוב זה איזה הארדוור מסוים, שמקבל את המידע מכל הנודים שמחוברים אליו, מייצר, עושה דיקודינג לכל המידע הזה, מייצר תמונה אחת אחרי טרנסקודינג, ושולח את התמונה האחודה הזאת של כל הנודים שמחוברים, תמונה אחת, לכל הקליינטים שהתחברו. זה טוב לנו במספר סיבות, אבל בהרבה סיבות אחרות זה פוגע בנו. אנחנו נדבר על זה עכשיו בשקף, מה טוב ואיפה. אז כמו שאתם יכולים לראות, פה אנחנו מדברים על למה זה טוב, ויש לנו כל מיני קריטריונים. פה אנחנו מדברים על טופולוגיית נטוורק. אז למה זה טוב? פול מש טוב בעיקר לפיר טו פיר. למה זה טוב רק לפיר טו פיר ולא לקונפרנס לצורך העניין? כי ברגע שאנחנו נייצר הרבה פירים שמחוברים לאותו קליינט, אנחנו נייצר עומס על הקליינט. זאת אומרת שהקליינט הזה יצטרך לשדר להרבה פירים שמשתתפים איתו בשיחה, וגם לקבל מהרבה פירים אחרים, וזה ייצור אוברד על הקליינט.
נגיד אצלי אחרי 20 דוגמאות בקונפרנס, במידה והוא היה עובד בצורה יפה, היינו רואים שהקליינט שנחנק. הדבר השני דיברנו עליו זה פרשל מש. פרשל מש טוב בעיקר לברודקאסטינג, לשידור וידאו. לשידור וידאו, דוגמה משחק כדורגל, להרבה נודים אחרים שרוצים, שהם בעלי עניין בסיפור הזה. MCU, טוב בעיקר לקונפרנס, אבל צריך להבין שאם אנחנו רוצים שיהיה לנו דאמפ קליינט, זאת אומרת שהקליינט הזה מקבל אותה תמונה, אנחנו לא יכולים להגיד, עכשיו אנחנו רוצים לעשות פול סקרין לתמונה אחת בסיפור הזה, נראות איזה יוזר אחד בגדול, וכמה יוזרים אחרים להעלים אותם, דברים כאלה, זה מה שלא מתאפשר ב-MCU, אנחנו מקבלים תמונה אחת של כולם, ומשדרים אותה. ו-SFU הוא טוב בעיקר לקונפרנסינג, מהסיבה הפשוטה שאנחנו יכולים לחבר הרבה מאוד פירים, צריכים לדאוג לסקייל של השרת, אבל אנחנו יכולים לחבר הרבה מאוד פירים ביחד. מבחינת פשטות, דירקתי את זה מ-1 ל-3, כשה-3 זה הכי טוב, ו-1 זה הכי פחות טוב, אז מבחינת פשטות, פול מש הוא הכי פשוט, זה ה-API הסטנדרטי של WebRTC, לא צריך לעשות יותר מדי התחכמויות ודברים כאלה. פרשיאל מש, הוא די מורכב ממספר סיבות. הסיבה הראשונה היא שאנחנו, ככל שאנחנו נגדיל את כמות האופים בדרך, אנחנו נייצר latency יותר גדול, וגם נגיד ואנחנו רוצים עכשיו, יש לנו הרבה קליינטים שגם הם נמצאים בארצות הברית וגם בישראל, אז אנחנו לא היינו רוצים לעשות את הפינג פונג הזה, ישראל, ארצות הברית, ישראל, ארצות הברית, זה ייצור לנו latency מאוד גדול, אז אנחנו צריכים לחשוב על הטופולוגיה שלנו בצורה מאוד טובה, והסיבה השנייה אנחנו צריכים, חייבים לדאוג לפולבקים. זאת אומרת שאם אנחנו מסתמכים על אופים בתור נקודות מרכזיות, והאופים האלה התנתקו, הם הורסים לנו את כל השרשרת. ולכן אנחנו נצטרך למצוא דרך חלופית בצורה מאוד יעילה, בתור פולבק על מנת להמשיך את הנטוורק. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו הרבה ניתוקים, ואנחנו שוב פעם בפרשיאל מש, אנחנו מסתמכים על היוזרים שמתחברים למערכת. אז אלה שתי נקודות בעייתיות. מבחינת MCU, אם יש לנו שרת, אז הכל מגניב, אנחנו צריכים לדאוג לסקייל שלו, שזה אישו אחר, אבל זה יחסית סביל. כנה לגבי SFU, יש כל מיני פתרונות מדף שניתן להשתמש בהם. סקלביליטי. פול מש הוא הכי פחות סקלבל. שוב פעם, הסיבה שאמרתי שקליינט יכול להיות מועמס מהר מאוד. פרשל מש הוא מאוד מאוד סקלבל. בגלל שאנחנו לא תלויים בשום שרת, אנחנו צריכים לעשות סקייל לשום שרת, אבל יש לו חיסרון, כאילו, זה לא חיסרון, אם אנחנו נעשה פרשיאל מש ונייצר ממנו לאט לאט פול מש, אז אנחנו לאט לאט נפגע בסקייל שלנו, כי הקליינטים יהפכו להיות מאוד מועמסים, וצריך לדאוג לזה כשאנחנו בונים את הגרף שלנו. MCU, אם יש פתרונות מדף וניתן לעשות להם סקייל, אז זה יחסית סביר, כנה לגבי SFU, נפילות ודברים כאלה. latency, full mesh הוא ב-latency הכי גבוה, זה peer-to-peer connection, אין לנו בעיות. partial mesh יכול לעשות לנו הרבה מאוד latency, שוב פעם אמרתי, יש הרבה אופים בדרך, מייצר latency גדול. MCU, מייצר latency משתי סיבות, אחד יש לנו שרת שנמצא בתהליך, והדבר השני יש לנו כל הזמן transcoding. transcoding זה תהליך שלוקח זמן, SFU רק מעביר את המידע, אז ה-latency יש לו קצת יותר טוב מ-MCU, אבל עדיין יש לנו אופ בדרך שחייב להעביר את המידע, ויכול ליצור latency. מבחינת hardware, full mesh and hardware, כנה לגבי partial mesh, MCU, אנחנו צריכים להשתמש בטרנסקודינג, וזה משהו שהוא heavy use מבחינת CPU, ואנחנו צריכים לדאוג להרבה מאוד שרתים, אנחנו רוצים להגיע לקלאסטר גדול. SFU קצת יותר טוב, כי הוא רק עושה העברה של המידע. טוב, עכשיו נעבור לחלק המעניין, קוד. זה באמת אחד הדברים הכי פשוטים, זה יותר דיבורים מאשר מעשים, אלא אם כן יש לכם בעיות כמו בכל דבר. אז בדוגמה של הקוד שאני אראה פה, קולר רוצה, קולר זה מישהו שרוצה לשדר את הוידאו, והקולי שעוד מעט נראה זה מישהו שרוצה לקבל את הוידאו. אז הדבר הראשון, כמו שאמרנו, אנחנו ניגש ל-Get User Media, בשביל לקבל את הוידאו והאודיו שלנו. מה שנקבל פה, נקבל פה סטרים של מידע. בדוגמה שלי פה, כמו שראיתם אצלכם בקליינטים, יש איזה וידאו סורס, שאני מציג את הוידאו, אז אני מקשר את הסורס אובג'קט לסטרים שקיבלתי. בשלב השני,
אני אייצר פיר קונקשן. הערה לגבי הנל שיש פה, הנל הזה טוב רק כשאנחנו נמצאים בלאן פרטי. אם אנחנו רוצים להשתמש ברשת חיצונית, אנחנו נצטרך להעביר פה מידע השירותי סטן שאנחנו יכולים להשתמש בהם, ושירותי טרן. שירותי סטן יש הרבה מאוד חינמים, כי זה, אין פה הרבה מאוד עבודה לעשות, זה רק מירורינג של ה-IP שלנו. שירותי טרן הם heavy use, ולכן אנחנו לא נמצא יותר מדי, וגם אם נמצא, הם יעשו הרבה מאוד לאגים. אז אם אתם רוצים, אם אתם צריכים להשתמש בטרן, תעשו את זה באופן פרטי, בלי להשתמש במשהו ציבורי. הדבר השני שנצטרך לעשות, זה להירשם ל-ice candidate של הפיר שלנו. דיברתי על הגאדרינג הזה, אז פה זה קורה. כל פעם שקיבלנו קנדידייט מסוים מהפיר שלנו, אנחנו נשלח אותו באמצעות, יש פה סוקט, זה סוקט IO, אני שולח אותו לסיגנלים באמצעות סוקט IO, ואת הקנדידייט. הדבר הבא שאנחנו נצטרך לעשות, זה לקחת את הטרקים שלנו מתוך הסטרים שקיבלנו מהגט יוזר מידיה, ולהכניס אותם לתוך הפיר קונקשן שלנו. אני עושה פה פוריט, יש לנו גם אודיו וגם וידאו. אחר כך אני אצר קריאט אופר. הקריאט אופר יחזיר לנו את ה-SDP שראינו מקודם. את ה-SDP הזה אנחנו נכניס בתור local description לתור הפיר קונקשן שלנו. והדבר האחרון שנצטרך לעשות, או כמה דברים האחרונים, זה לשלוח את ה-SDP אופר שלנו לשרת, לקליינט המרוחק, להזין לאיבנטים של ה... קנדידייטים שלו, על מנת להכניס אותם לתוך הפיר שלנו, וכשנקבל את ה-SDP answer, אנחנו נכניס אותו לסט remote description. החלק של הקולי הוא מאוד דומה, יש פה מי זה לא עניין אותו כל כך, החלק של הקולי הוא פחות או יותר דומה, אנחנו נתחיל לקבל את האיבנטים, כשנקבל את האיבנט של ה-create offer מהסיגנלינג, אז יגיע SDP, אנחנו נייצר peer connection, נקבל את הקנדידייטים שלנו ונעביר אותם הלאה לשרת, למחשב הקודם, באמצעות socket IO, ברגע שנקבל את הטרק, זה השינוי שיש פה, פה אנחנו למעשה נקבל את הסטרים של המידע. ברגע שנקבל את הסטרים של המידע, אנחנו ניקח אותו ונכניס אותו לתוך ה-source object שלנו, ואז נוכל לראות את הוידאו. נקבל את ה-remote description, נכניס אותו, את ה-SDP, נכניס לסט remote description. נייצר את ה-answer, נכניס אותו ל-local description ונשלח אותו לקליינט המרוחק, ונאזין לקנדידייטים מהקליינט המרוחק שלנו ונכניס אותו פנימה. הקוד של הסיגנלינג הוא מאוד פשוט. יש פה באמת איזה 5 שורות קוד, זה סתם לדיבאגים בשביל להדפיס ולראות שלא נפלתי בכל מיני דברים. נקבל אופר, נעביר אותו וכן הלאה, אין פה יותר מדי חוכמה, ממש ממש פשוט. קצת לינקים שיכולים לעניין אתכם, דרך אגב יש לי 3 דוגמאות, הם מוזמנים להיכנס ללינק העליון, להיכנס לדוגמאות ולהשתמש בהם, יש דוגמה אחת עם סיגנלינג, דוגמה שאין סיגנלינג ועוד דוגמה של הקונפרנסינג. קצת גיידים. יש פה מספר אתרים ממש מגניבים שמסבירים כל אחד בדרך שלו על איך WebRTC עובד, מכניסים אתכם לעולם הווידאו, לעולם ה-Voice over IP. אם אתם צריכים להרים שרת טרן, יש פרויקט של גוגל שנקרא קו-טרן, ממש מתוחזק, אחלה דבר, נראה איזה פתרון הכי טוב להריץ טרן היום, אם אתם צריכים להריץ פרייבט טרן. SFU, אני משתמש במה שנקרא קורנטו, הוא באמת אחלה, הוא הרבה יותר מ-SFU, הוא עושה לנו עוד הרבה דברים אחרים, כמו image processing, ובאמת דברים מגניבים, מוזמנים לנסות. דיברתי על כל מיני ליסטים של stand וטרן, אז יש פה לינק לכל מיני public stand וטרן, שאתם יכולים להשתמש בהם בצורה חופשית. זהו, שאלות? לא. השאלה היא, האם זה רק טוב לכרום? זה לא רק טוב לכרום, אמרתי ש-TCP אולי, לזה אתה מתכוון ש-TCP נתמך רק בכרום. אבל WebRTC הוא פרוטוקול סטנדרטי שכל הדפדפנים, לא אקספלורר 11, משתמשים בו בצורה נייטיבית. השאלה היא, מתי לחדד את ההבדל בין סטן לבין טרן?
בסטן אני משתמש כשאני נמצא בראוטר הפרטי שלך. ובראוטר הפרטי שלך אתה, יש את הנאט, שהוא פשוט ממיר את הכתובת פרייבט של המחשב שלך לכתובת פאבליקית אחת שיש לכל הראוטר שלך. בסדר? זה התהליך הפשוט. בטרן הנושא יותר מורכב, למה? כי כשאנחנו מדברים על סימטריק, מה זה אומר סימטריק? כשאנחנו מגדירים תקשורת בדרך כלל ב-TCP-IP, אז יש לנו את ה-IP של הקליינט והפורט שלו, וה-IP של הקליינט המרוחק והפורט שלו. זה למה זה סימטריק. כי באסימטריק, שזה בסטן, אנחנו מסתכלים רק על ה-IP והפורט של הקליינט שאנחנו עובדים איתו, ובטר אנחנו אומרים שמה שמגדיר את הפורט שניצא איתו, זה הצירוף של הכתובות של ה-IP והקליינט שלי וה-IP והקליינט של המחשב המרוחק. ואז, ברגע שאני פונה עם אותו פורט, עם אותו פרוסס למחשב אחר, לא לאותו IP כשפניתי אליו מקודם, אני אקבל כל פעם פורט שונה. בניגוד לסטן שאני תמיד אקבל, אם פניתי עם אותו פרוסס, פשוט עם אותו פורט למספר מחשבים, אני אשאר עם אותו פורט. ואז אנחנו נצטרך את הטרן, כי בוב, בדוגמה שלנו, לא תדע עם איזה פורט היא יכולה להתחבר לאליס. כי תקבל פורט מוגרל אחר מהראוטר. מקווה שעניתי על זה, זה נושא קצת מורכב, כל הנושא של הנטוורקינג, קצת חפירה. כן. השאלה היא, האם ב-Get User Media, האם זה משהו שאפשר למנוע? אז יכול להיות שאני מכיר שיש Chrome Enterprise, בשם אפשר לעשות הרבה מאוד קסטומיזציות, אז אני מניח שזה אפשרי, אבל לא ניסיתי, אבל זה דרך אגב פעם אחת עושה קליק, את לא צריכה כל פעם שאת מייצרת את זה לעשות קליק, פעם אחת מאשר את התקשורת וקראת את זה מאושר. תודה רבה, מאוד שמחתי.